חכמים זכרונם לברכה ראו בעמל התורה אוצר בלתי מוגבל שמביא בעקבותיו שפע של ברכות. כתוב, ואם בזאת לא תשמעו לי, פה מתחילים כל הירידה וההפסדים בלי גבול ובלי סוף. והלכתם עמי בקרי, עם כל דבר אתם תגידו זה מקרה בעולם, והלכתי עמכם בחמת קרי. על זה שאתם אומרים מקרה, אני אוציא עליכם חמה. איומים מסמרי שיער בפרשת בחוקותיי. תשמעו עד איפה זה. הילקוט ממשיך ואומר, כשהיה אליהו הנביא מחזר על תפוחי רעב, בשעה שהיה רעב בישראל, בחורבן הבית, היו תפוחי רעב. אתם יודעים מה זה? מי שרעב, הבטן שלו מתנפחת. ראיתם את הרעבים? אז כשהיה אליהו מחזר על תפוחי רעב, מצא אדם אחד תפוח ומוטל ברעב. אמר לו, מאיזו משפחה אתה? אמר לו, משפחה פלונית. כמה הייתם? אמר לו, 3,000. כמה נשתיירו מכם? אמר לו, אני. אמר לו, רצונך לומר דבר אחד ותחיה? אמר לו, הן. אמר לו, אמור, שמע ישראל, השם אלוקנו, השם אחד ותחיה. צבח עליו ואמר, הס! לא להזכיר בשם השם. לא לימד אותנו ככה, אבא. מה היה עושה? נוטל את יראתו, את העבודה זרה שלו, נותן אותה על ליבו, מחבקה ומנשקה, עד שנבקע קרסו, ונפל הוא ויראתו לארץ. על זה נאמר בכללות, בפרשת בחוקותיי, ונתתי את פגריכם, על פגרי גילוליכם. הוא החזיק את היראה שלו, את העבודה זרה, והגופה שלו נפלה על הגופה של האליל שלו. זה הכללה שנאמרה בחוקותיי, אחת הכללות. ונתתי את פגריכם על פגרי גילוליכם. התורה אמרה, כשאתם תעזבו אותי, אז תדעו לכם, אלה יהיו התוצאות. אחד נשאר מ3,000, ועדיין מחזיק בחטאו, כל זה פרי החינוך מהילדות, וקשה לאדם להשתחרר ממנו ולדבוק באמת. אתם רואים איזה חינוך יש בדור הזה, כן? סכינאות. כולם דוקרים את כולם. מדהים. אין ערך לחיים של בן אדם, כלום, קליפת השום, לא אבא, לא אמא, לא איש, לא אישה, לא חבר, לא ידיד, לא אדם, לא כלום, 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 כלום. זה חינוך, נו בטח, אם רואים תוכניות בטלוויזיה כל הזמן אקשן, אקשן, אקשן. אז בן אדם מה יהיה? נח נח? חנוני? אז הוא צריך לראות, אתה מבין, שאם הוא לא עבר קורס טבחות, אז לפחות קצבות. זה רק מראה את החולשה של הבן אדם. הגבורה של הבן אדם זה השליטה על עצמו. איזה הוא גיבור, הכובש את יצרו. זה גיבור. אדם שלא מגיב. יש לו ניסיון והוא לא מגיב. זה גבורת הנפש. אבל אנשים לא מבינים, כי לא למדו, חינכו אותם לא טוב. אל תשתוק, אל תבליג, אל תהיה פרייר. תחזיר. ההתקפה זה ההגנה הכי טובה. כמה סיסמאות נותנים לו. בקיצור, אומרים, תסתבך, שב כמה שנים, תהיה גבר. יהיה לך מעמד. זה החינוך.
כמה הורים מחנכים את הילדים לא לעשות שום דבר? כמה הורים למדים את הילדים לברוח? לברוח, כן, לברוח, לברוח. אם צריך לברוח, לברוח, כן. מה פתאום? הם שולחים אותם ללמוד קראטה, ג'יו-ג'יצו. מה פתאום לברוח? מה לעשות? אם בן אדם רואה רוטוויילר, מה צריך להגיד לו? מי אתה? למה מי אתה? עד שתעשה לו ככה, יקע לך את היד. כל ביס חצי טון. אז יש אנשים שהם רוטוויילר, הם לא נראים, הם נראים דקים. אבל עם סכין הם יותר מרוטוויילר. אז למה אתה לא חושש? כי לא חינכו אותך. כלב, אם בא אומרים לך, אל תזוז. כי אם הכלב רואה שאתה עושה זה, הוא מתנפל, הוא חושב שאתה תוקף אותו, אל תזוז. הוא יעזוב אותך וילך. אבל יש גם כלבים שהולכים ברחוב על שתיים. למה לא אומרים לך, אל תזוז? חינוך.